בואו נתיישב רגע, ניקח נשימה עמוקה. היום אנחנו הולכים לצלול ביחד למשהו שנוגע ממש בכל אחד מאיתנו, ונעשה את זה דרך החוכמה המדהימה של החסידות. אנחנו הולכים לדבר על האמונת הזו, הקשה כל כך, של ביקורת בונה. איך בעצם אפשר להעיר, לתקן ולכוון אנשים מסביבנו, אבל בלי לרסק אותם, איך באמת מגיעים ללבבות. האווירה שלנו היום היא לגמרי התוועדות חסידית חמה. אז דמיינו אור רך, שולחן עץ עתיק, ובעיקר מילים שיוצאות ישר מהלב. אז ככה, כדי לפתוח קצת את הלב, תארו לעצמכם את שנות ה-50. סמטאות שטופות שמש של שכונת נווה צדק. עולה חדש מתימן, צועד ברחול, קצת עייף, ופתאום הוא קולט חצר עם עץ תפוזים מרהיב, מלא בפירות זהובים. בתמימות של ילד, הוא פשוט מטפס על העץ ומתחיל לקלף לעצמו תפוז. ואז עובר ברחוב שוטר, גם הוא יוצא תימן, והדם שלו פשוט רותח. הוא צועק לו, יא אחי, שכחת מה שלמדנו אצל המורי בחדר? לא תגנוב? עכשיו האיש על העץ בכלל לא מתבלבל. הוא מכניס עוד פלח לפה, דופק חיוך רחב לשוטר ועונה בשלווה. תראה כמה טוב לחיות בארץ ישראל. גם אוכלים תפוזים מתוקים וגם זוכים לשמוע דברי תורה קדושים. יש פה חיוך שובב, כן? אבל הוא מסתיר אמת פסיכולוגית סופר עמוקה. עמוק בפנים, כולנו, אבל כולנו פשוט אוהבים לתת שיעורים לאחרים. היצר שלנו ממש דוחף אותנו לתקן את כולם, אבל אז אנחנו מתנגשים במציאות. ברגע שמעבירים ביקורת, היא כמעט תמיד נתקלת בקיר בטון של גאווה פצועה. אף אחד לא אוהב שמבקרים אותו. וזה מביא אותנו לאחת החידות הכי גדולות שיש. ממש פרדוקס מקראי עצום. משה רבנו, הרועה הנאמן, זה שסחב את כל העם הזה על הכתפיים שלו באהבה שאין לה סוף. מחכה עד ל5 שבועות האחרונים של החיים שלו. ממש רגע לפני שהוא עוזב את העולם. ורק אז הוא פותח בנאום של תוכחה קשה. עכשיו נשאלת השאלה, למה? למה משה חיכה 40 שנה? למה לשמור את הביקורת לרגע הפרידה, כשאנשים שבכלל חטאו כבר אינם בין החיים? תראו, משה אוסף את כל העם בערבות מואב. על פניו, הפסוקים הראשונים של ספר דברים נראים כמו איזה שיעור גיאוגרפיה, נכון? רשימה ארוכה ויבשה של מקומות במדבר. אבל רש"י חושף כאן סוד פשוט מטלטל. משה הצפין את המילים שלו, כל שם של מקום פה הוא למעשה קוד סודי, רמז עדין לאיזושהי נפילה היסטורית של העם. במדבר רומז לתלונות הבלתי פוסקות. חצרות רומז למרד העלים של קורח. ודי זהב, זו כבר ביקורת ממש עדינה על חטא העגל, שהגיע מתוך עודף הזהב שהם הוציאו ממצרים. אז למה משה מדבר בקודים? התשובה המדהימה היא, כדי להגן על כבודם של ישראל, הוא פשוט עוטף את התוכחה שלו ברמזים, כדי לא לבייש אף אחד. הנקודה הקריטית פה היא שהבעיה בביקורת היא בכלל לא אצל מי שמקבל אותה, אלא אצל מי שנותן אותה. אנחנו לא יודעים להעביר ביקורת כי אנחנו פשוט לא יודעים לאהוב מספיק. ובכל זאת, התורה מציבה את התוכחה כחובה מוחלטת, הוכח תוכיח את עמיתך. אם נתעלם ונציג סובלנות מזויפת, זה בעצם אומר לנטוש את האחים שלנו. כששותקים, הכעס פשוט מצטבר בלב. אז יש לנו כאן חתיכת מתח. מצד אחד, יש עלינו אחריות כבדה, חובת הדיבור. הגמרא מספרת למשל שהשיניים של רבי אלעזר בן עזריה הושחרו מרוב צומות, רק בגלל שהוא שתק ולא העיר לשכן שלו על טעות בהלכות שבת. אבל מצד שני, יש לנו את חובת השתיקה. התלמוד במסכת יבמות אומר בצורה הכי ברורה, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. פשוט אסור לנו לזרוק מילים שרק יציתו אש של כעס ושנאה. זה רק יעשה נזק. כדי להבין איך באמת מיישמים את חובת השתיקה הזו בפועל, בואו נשמע סיפור מרגש בטירוף על האדמו"ר מוויז'ניץ', האהבת ישראל. יום אחד הוא נכנס למשרד המפואר של מנהל הבנק המקומי, אדם שהיה רחוק מאוד מתורה באותם ימים. האדמו"ר מתיישב, עוצם את העיניים, שותק דקות ארוכות, ואז פשוט קם ללכת. מנהל הבנק העמום שואל אותו, רבי, למה באת? עונה לו הצדיק בשיא הרכות, באתי לקיים את דברי חז"ל, מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אם הייתי נשאר בבית, הרי לא הייתי מקיים את חובת השתיקה. הבנקאי, שהדמעות כבר עמדו לו בעיניים מרוב עדינות, התחנן, דבר רבי, אני מבטיח להקשיב. ואז האדמו"ר סיפר לו על אלמנה ענייה שהבנק עמד להקל לה את הבית. הלב של הבנקאי נפתח ברגע. הוא פשוט שילם את כל החוב שלה מהכיס הפרטי שלו. תראו מה זה, השתיקה האוהבת פתחה את הלב הרבה לפני המילים. מה שבעצם מגשר על הפער העצום הזה, בין חובת הדיבור לחובת השתיקה, הוא סוד האהבה. לפני משהו כמו 150 שנה, במשרד של האדמו"ר הרביעי מחב"ד, שיחקו שני הבנים הקטנים שלו במשחק חמוד של רבי וחסיד. האח הגדול חבש את הכובע של אבא שלו, וישב ברצינות תאומית.
האח הצעיר, שלום דובר, נכנס כביכול בחרדה, וביקש תיקון על טעות קטנה שהוא עשה. האח הגדול פסק בקשיחות שהוא חייב ללמוד שעות ארוכות כעונש. כשאמא שלהם שאלה את שלום דובר הקטן למה הוא לא מקיים את התיקון, הוא ענה תשובה שהיא פשוט אבן יסוד בכל תורת החסידות. הוא אמר, אחי הוא לא רבי אמיתי. כי רבי אמיתי קודם כל נאנח מעומק ליבו לפני שהוא מציע תיקון. איזה עומק של ילד. מנהיג רוחני אמיתי, או מי שבאמת רוצה להעיר משהו נכון, לא עומד על איזו במה ומטיף מלמעלה, הוא יורד למצוקה של השני, כואב את הכאב שלו ונאנח יחד איתו באמפתיה מוחלטת. ההנחה זו בעצם המהות של הדרך של אהרון הכהן. פרקי אבות אומרים לנו את זה במפורש. מתלמידיו של אהרון אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. עכשיו, שימו לב, הסדר פה הוא לא סתם המלצה, הוא קריטי וקפדני. אי אפשר לקרב מישהו לתורה או לאיזושהי אמת לפני שהוכחנו לו, באהבה הכי טהורה ונקייה מאינטרסים, שאנחנו באמת, אבל באמת, אוהבים אותו ודואגים לו. אנשים פשוט אלרגיים להתנשאות, אבל הלב שלהם תמיד נפתח לאהבה אמיתית. והסדר הזה הוא ממש הדרך האלוקית. תחשבו על זה, הקדוש ברוך הוא הראה לעם ישראל אהבה ודאגה אין קץ במצרים, עשה להם ניסים, שמר עליהם, ורק אחר כך, בהר סיני, הוא דרש מהם קבלת עול. אברהם אבינו עשה בדיוק אותו דבר. האוהל שלו היה פתוח לארבע רוחות השמיים. הוא קודם כל דאג לאוכל, לשתייה, להזנה הפיזית של האורחים שלו, הכל בחינם. ורק שהגוף שלהם היה רגוע ושבע מתוך החסד הזה, הלב שלהם נפתח להדרכה רוחנית שהוא רצה לתת להם. ועכשיו הכל מתחבר, והפרדוקס של משה סוף סוף נפטר. למה הוא בעצם חיכה 40 שנה? כי אם הוא היה בא אליהם בתוכחה באמצע המדבר, כשהם צמאים, רעבים וחרדים, זה היה נתפס כפשוט אכזריות. אז הוא חיכה. הוא חיכה עד שהם ניצחו את סיחון ואוג, עד שהוא נתן להם מים, עד שהוא ממש הוכיח להם במעשים, בשטח, את המסירות המוחלטת שלו כלפיהם. ורק אז, כשהם ידעו מעל לכל ספק שהמילים שלו מגיעות אך ורק מאהבת האורה, הוא יכול היה לפתוח את הפה. וזו בדיוק הסיבה שהשם לא נתן לבלעם להוכיח את ישראל. כי מאויב לא מקבלים ביקורת, מקבלים אותה רק ממי שאוהב אותנו. הדוגמה של יוסף, או בעצם ביקורת באמצעות מעשים. לפעמים, תאמינו או לא, המילים פשוט צריכות לפנות את הבמה, להיעלם לחלוטין ולתת למעשים לדבר. זו הביקורת דרך הדוגמה האישית, ומי שממחיש לנו את זה בצורה הכי עוצמתית שיש, זה יוסף הצדיק. כשיעקב ביקש מיוסף ללכת לבדוק מה שלמה האחים שלו בעמק המסוכן של שכם, יוסף הרי ידע טוב מאוד שהאחים שלו שונאים אותו ואפילו רוצים להרוג אותו. הוא יכל בקלות לתת להם איזה נאום מוסר חוצב לאבות על כיבוד אב, אבל במקום מילים, הוא בחר פשוט בציות. ציות קדוש ואילם. הוא יצא לדרך, סיכן את החיים שלו, רק מתוך כבוד למילה של אבא שלו. ובמעשה השקט הזה, הוא לימד את האחים שלו את השיעור הכי גדול שאפשר על כיבוד הורים. הרבה יותר מכל דרשה מוסרנית שמישהו אי פעם היה יכול לתת. הדוגמה המדהימה הזו של יוסף מביאה אותנו להערה עצומה של הרבי מקוצק. מסקנה שפשוט הופכת על הראש את כל מה שאנחנו חושבים על ביקורת. היא מעבירה את כל הפוקוס שלנו מלתקן את האחר, אל עבר לתקן את עצמנו. הרבי מקוצק אמר פעם דבר כזה. בתחילת חיי רציתי לשנות את העולם כולו. כשראיתי שזה קצת קשה מדי, ניסיתי לשנות את העיר שלי. כשגם זה היה גדול עליי, החלטתי לתקן את המשפחה שלי. ובסופו של דבר, הבנתי שאני צריך לשנות רק דבר אחד, את עצמי. ואז חטא בו ההבנה הגדולה. כאשר אדם משנה את עצמו, המשפחה שלו משתנה. וכשהמשפחה משתנה, העיר משתנה. וכך, רק מתוך התיקון העצמי הזה, העולם כולו מתוקן. אז אם נסכם את כל המסע המרתק שעברנו פה היום, האם אנחנו באמת, אבל באמת, מחפשים לשנות? בואו נחליט ביחד להפסיק לנסות לתקן אחרים בתוכחות זוהמות, ובמקום זה נתחיל להיענח יחד איתם. לאהוב אותם ללא תנאי, לעשות להם טוב במעשים, ובעיקר להיות אנחנו בעצמנו האור שאנחנו כל כך רוצים לראות מאיר בנשמות שלהם. כי כמו שראינו, השינוי האמיתי תמיד מתחיל מבפנים.